בן אדם אויבים עלינו, מה נענה? בן אדם סועים בתוכנו, מה נאמר? קורבנות בקרבנו, מה נדבר? מה נצדק? בן אדם אויבים עלינו, מה נענה? בן אדם סועים בתוכנו, מה נאמר? קורבנות בקרבנו, מה נדבר? מה נצדק? בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. רק רוצה לשמוע תפילותיך, ואם כן קירות ליבך, רק פתח לא פתח של מחד, לא יפתח לך עולם בנחת. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. בן אדם אויבים עלינו, מה נענה? בן אדם פצועים בתוכנו, מה נאמר? קורבנות בקרבנו, מה נדבר? מה נצטדק? בן אדם עברו הימים, מה נענה? בן אדם עברו השנים, מה נאמר? בן אדם עברו הזמנים, מה נדבר? מה נצטדק? בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. בן אדם נתעורר, בן אדם נתבונן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן.